היי חברים, יצאו אין ספור סרטונים בעשור האחרון שמראים כמה קונג פו לא עובד בזירה, כל מיני מורים מגוחכים לטאי צ'י שקראו תיגר על לוחמי MMA והפסידו בצורה מוחצת. ויש את המיתוס של נזירי שאולין עם כל מיני כוחות קסומים וכולי. הייתי רוצה קצת לתת הבהרה מה המצב של הקונג פו בעולם, מה לעומת שנות ה-70 שברוסלי יצא ופרסם את הנושא הזה וכל מה שעבר מאז, ומה אני חושב על הקונג פו בכלל אישית, ומה התכלית של אומניות לחימה. סרטון קצת ארוך, אבל מי שמתעניין יהיה שווה לו. בשנות ה-60 בעיקר בארצות הברית לא היה כמעט מושג על אומניות לחימה. צרפת הייתה הראשונה שהביאה את הג'ודו, את הקראטה. התחרויות בקראטה בשנות ה-70 היו נקראו טאג, תופסת. זה לא היה מבוסס על נוקאוט, זה היה מבוסס על מי נוגע במי ראשון. ולא היה שום ידע על אומניות לחימה מהמזרח. מעט מאוד אנשים נסו ללמוד אייקידו, כמו סטיבן סיגל. והיה איזושהי הילה קסומה סביב הנושא הזה של הייתן לך מכת קראטה, ולא היה ידע אמיתי. יום אחד הופיע ה-MMA, אמר, טוב, בואו נעשה זירה עם מינימום חוקים, אם תזכרו גם לא יהיו כפפות אז, ב-MMA הראשון לפחות, וב-UFC הראשון, והג'יוג'יצו ניצח את כולם, קונפו הפסיד, כולם הפסידו בקיצור. ומאז לאט לאט התחיל להתפורר המיתוס של האומניות לחימה המסורתיות וקונפו בפרט. עדיין, הקבוצות מתחלקות לשני סוגים, כאלה שמאמינים במיתוס של שנות ה-70, שזו אומנות לחימה מופלאה וקסומה שיש לה כוחות על, ויש את הצד השני שחושב שזה מגוחך, שזה חסר טעם לעשות תבניות, וכדאי לעשות משהו פרקטי, כמו איגרוף, איגרוף תאילנדי, קיקבוקסינג, ג'ו-ג'יצו וכו', ומה שעובד. ושתי הקבוצות טועות, לא זה ולא זה. בגלל שהשאלה פה מהי התכלית בכלל, ולא אם זה עובד בזירה או לא עובד בזירה. אני יכול לדבר רק מהניסיון שלי, ויש לי הרבה ניסיון, ובגלל שלא עזבתי את התחום, ובגלל שבחנתי אותו בהרבה צורות, המסקנות שלי הן לפי דעתי גם עמוקות וגם אמיתיות, שוב, לפי הניסיון שלי, ואני לא יכול לדבר מתוך ניסיון של מישהו אחר. אני עוסק באומניות לחימה סיניות, ושאני אומר קונג פו אני מתכוון כל האומניות לחימה הסיניות, הן הפנימיות, הן החיצוניות, כבר 36 שנה. אני התחלתי מקונג פו, ונשארתי עם זה, והוספתי בהדרגתיות את האומניות הפנימיות, טאי צ'י, שינגי, פגוע, צ'יגונג, נייגונג. הניסיון שלי התחיל עם לחימה בגיל מאוד צעיר. אני זוכר את עצמי בגיל 4 כבר בגן חובה, בתרום חובה, בתוך קטטות, בבית ספר היסודי, גם בחטיבת ביניים, עוד יותר, בתיכון יותר חזק, בצבא, אחרי הצבא, יותר מאוחר הייתי גם שומר ברים לתקופה קצרה, אז גם שם, נסעתי לחול, שם, בתוך קטטות, בברים. אני לוקח את האחריות ואני אומר שאני משכתי לתוך עצמי את האירועים האלו, אבל האירועים האלה לימדו אותי דווקא הרבה על המהות האמיתית, ודווקא שזה לא הנושא הלחימתי. מבחינתי, אומנות לחימה מסורתית אמורה להכיל שלושה חלקים. חלק אחד זה יכולת הלחימה, חלק השני זה התבוננות מדיטטיבית על מה שאתה עושה, ליצור שקט ושלווה פנימית, ודבר שלישי זה התפתחות רוחנית. האספקט של החלק המדיטטיבי מתפזר לתוך הבריאות הכללית. זאת אומרת, כשאדם הוא שלב, מתאמן בשלווה, יוצר שלוות נפש, יוצר איזון, יוצר הרמוניה, זה גם גורם לו להיות יותר בריא, אז זה תוצר לוואי מבורך. אבל שוב אני חוזר, יכולת לחימה שצריכה להיות ללא עוררין מבחינת הביטחון שלו באומנות, 2. התבוננות מדיטטיבית, ו-3. התפתחות רוחנית, שזה חיפוש הולך וגדל על הפרספקטיבה שבה הוא תופס את הדברים, איך הוא תופס את היחסים בינו לבין העולם, איך הוא תופס את היחסים בינו לבין עצמו ובינו לבין חברו.
כאשר רואים אנשים עושים תבניות, וזה לא משנה אם זה קאטה שקראטה או משהו מקוקסול, שזה בעצם סוג של אמנות לחימה קוריאנית ישנה, עוד לפני הטייקוונדו, או טאי צ'י, זה לא כך ברור איך משתמשים בזה, והייתי אומר שמעל 90 ומשהו אחוזים מהעולם לא מסוגל להשתמש בתבניות להגנה עצמית. ויש לזה סיבה, ואני אסביר אותה גם. ואז אנשים עושים קאטה במשך הרבה מאוד שנים. יום אחד הם באים לקרב, אולי קרב רחוב, והם קופים, הם רואים שמה שהם למדו פתאום לא עובד להם, ואז מאבדים אמונה באומנות. או שקורה הדבר השני, שהם עושים קאטות כל הזמן, אבל כשהם באים ללחם משתמשים במספר מצומצם מאוד של טכניקות, כמו אגרוף תאילנדי, שזה בערך 4 עד 6 אגרופים, מספר קטן מאוד של ביתות, קדמית, סיבובית, צידית, אולי עוד צידית אחורית, גג, לואו קיק, זהו. ואז כל החיים הם מתאמנים בקונג פו, או בקראטה, או משהו כזה, הם באים לקרב ומשתמשים ב2-3 טכניקות. אם תסתכלו על האולימפיאדה, אם תסתכלו על תחרויות של קראטה, אתם תראו שהן מבוססות על מספר מאוד קטן של טכניקות, והקאטה היא סקשן בפני עצמה, של אסתטיקה, של יופי, של הרמוניה, דיוק, אבל לכאורה אין שילוב בין השניים. והשילוב הזה הוא בעייתי. בכל זאת, אני מאוד דבקתי באמנות שלי ומאוד האמנתי בה, הרגשתי שיש לה פוטנציאל עצום, וכשהייתי קטן קיבלתי מכות רצח. הייתי מאושפז הרבה פעמים, עם זעזוי מוח, וילדים יכולים להיות עם מאוד אכזר, שמשתמש במקלות, באבנים, אבנים זה חתיכת כלי, כשאתה מקבל אבן לראש ותעשה ככה, זה לא יעזור. והייתי צריך להפיק מסקנות. המסקנה הראשונה שלי הייתה שקרב זה לא דבר פייר. ושאני לא מבין את הקרב, שאני לא מבין מה זה המהות של הקרב, שאני אף פעם לא מצליח להסתגל לחדש, בגלל שהקרב לעולם לא היה עם בן אדם אחד, זה תמיד בא בחבורות. 2, 3, 5, 12 וגם 25. ואם תגיד לי שאתה יודע איך ילחם נגיד 25 אנשים, זה בעיה. יש מעט מאוד אנשים שמסוגלים לעשות את זה, אם בכלל, וגם אם מסוגלים לעשות את זה פעם אחת ולצאת מזה בשלום, לא בטוח שזה יקרה פעם שנייה. יחד עם זאת, זה היה חלק אדיר מהניסיון שלי. ואז אני ראיתי ש... אני מתאמן 8 שעות ביום, מגיל 14 עד גיל 18, אני התאמנתי בין 4 ל-8 שעות ביום. ביום אחד הייתי בקטטה, אפילו נגד בן אדם אחד, והפסדתי. אמרתי עצמי, אני הרבה יותר מיומן, אני יודע הרבה יותר טוב, הגוף שלי מוכשר לזה, למה? זה קורה לי. המסקנה שלי הייתה שהאימון הנפשי שלי לא היה נכון. לא האימון הטכנולוגי, לא האימון של הטקטיקה או הטכניקה, אלא האימון הנפשי שלי לא היה נכון. והמורה שלי אף פעם לא אמר מה כן לעשות, הוא תמיד אמר מה לא לעשות, שזה בסדר, אבל הייתי צריך לחפש את התשובות בתוך עצמי. וגם אצלי קרה שתלמידים התאמנו 3 שנים, 4 שנים, 5 שנים, אפילו קיבלו חגורה אדומה, יום אחד הם ירדו לבת גלים, ובאו 2, והם כפו, ואז הם עזבו את הקונפו, אמרו, קונפו שלך לא עובד. אבל זה לא שהוא ניסה את הקונפו והקונפו נכשל, הוא פשוט כפה. ואז הוא עבר סגנון, אין לי מושג מה קורה איתו היום. האם זו המסקנה הנכונה? לפי דעתי זה שגוי, בגלל שאני זוכר איך אותו אדם התאמן, הוא מעולם לא התאמן עם הלב. ואני אסביר כי זה מאוד מאוד עמוק, וזה בעייתי להבין את הנושא הזה. אישית, אני לא חושב שאפשר להתכונן לקרב בכלל. אני לא חושב שיש איזשהו אמנות לחימה שמכשירה אותך לקרב. ואני כולל בזה את כל האמניות לחימה. קרב זה דבר לא צפוי. רוב הסיכויים שאתה לא תדע מה קורה. אתה לא יכול לקחת בחשבון איזה נסיבות יהיו. אתה תעמוד על חול, יש זכוכיות באזור, יש אבנים באזור, יש לו עוד חברים. גמרת את הקרב, ניצחת. מה עכשיו אתה עושה שמחכים לך בחדר מדרגות? מה אתה עושה אם הסתבכת מישהו ששייך למשפחת פשע ואין לו שום בעיה לדקור אותך או להעביר עוד חברים שירו בחיים אקדח? מה תעשה שהכל בסדר ואז זורקים עליך שמן רותח על הגב כמו שקרה למורה שלי? או מציתים אותך, או זורקים לך קפסולה עם חומצה בפרצוף? לא גבורה, לא חוקים, לא חניקות, לא ביתות. המסקנה שלי הייתה שאי אפשר להתכונן לקרב, בכלל. המורה שלי אמר לי זה לפני שנים, ואני נלחמתי בדעה שלו
וניסיתי להוכיח אחרת בכל דרך אפשרית, אבל הוא צדק. בגלל שהקרב לא מסתיים ומתחיל באלימות, אלא ישנם קרבות שאי אפשר לנצח אותם. מה אתה עושה שאחד ההורים שלך חולה? ואתה צריך להיות חזק שם בשבילו. וזה גם קרב. זה קרב על הנשמה. זה קרב להיות שפוי. מה קורה אם יש לך ילד שיש לו איזושהי בעיה, שאתה צריך לסחוב אותו על הגב כל הזמן, בכל המובנים. אתה צריך כוח נפשי אדיר בשביל זה. ולא להשתמט מאחריות. וזה קרב הרבה יותר קשה מאשר קרב אחד שנגמר בזירה או לא, או הצלחת או לא הצלחת. ישנם קרבות של הזמן והזקנה, כשהגוף מתחיל לרדת בעוצמות שלו, שהגיל לוקח לך יכולות מסוימות. יש הרבה סוגים של קרבות, והקרב של האלימות, לפי דעתי, הוא לא מסוג הדברים ששווה בכלל להתאמן עליהם, בגלל שאם תיקחו את סך כל האנשים בעולם שמתאמנים, לעומת סך כל המקרים שקרו להם, אתם תראו שזה מזערי. זאת אומרת, גם אם אני מחשיב את החיים שלי לעומת מספר הפעמים שזה קרה לי בחוץ, זה לא כך הרבה. כמה פעמים היו קרבות אחרות? 20, 30, אני אקצין. זה לא יגיע למספר הזה, בוא נגיד 40 פעם, בסדר? אז 40 יום מול 50 שנה, זה לא שווה לך להתאמן בשביל זה. יחד עם זאת, אנשים לא מתאמנים בגלל האלימות, או בגלל שהם רוצים לדעת להגיב, אלא בגלל שמקנן בכולם פחד, והם רוצים תשובות לפחד. זה לפחות הסיבה שבגלל הם מתחילים. וצריך להבין שהתכלית של אומניות לחימה מסורתיות מעולם לא הייתה לזירה. ובגלל זה כשאנשים שמתאמנים באומניות לחימה מסורתיות מנסים להביא את האומנות לתוך הזירה, הם נכשלים. בין אם זה טייצ'י או קונג פו, והם ימשיכו להיכשל. ברגע שאני שם התלמידים שלי כפפות ומגני רגליים, הלך הקונג פו. ואז אפשר להגיד שזה סנדה, שזה סוג של קונג פו ספורטיבי שבעצם דומה לקיקבוקסינג עם מטלות. אבל למה אני עושה את זה? כדי לתת להם איזושהי תחושה של אומץ, איזושהי תחושה של, של התמודדות, שמסוגלים להתמודד. ובגלל שאנשים כל הזמן בודקים מה פרקטי, אבל הם בודקים את זה אך ורק דרך זירה של ספורט, אז זה נראה שהקונג פו לא עובד, או הטייצ'י לא עובד, וזה לא נכון. זה פשוט עובד בנסיבות אחרות לחלוטין. למשל, קחו איקידו. אז באיקידו אין התקפה. כמעט בכלל. אז האם זה אומר שהאמנות לחימה הזאת לא עובדת? היא לא בנויה בכלל לידיים ריקות, היא בנויה לכלי נשק ארוכים במיוחד, שבהם אתה חייב להשתמש בתנועות סיבוביות ולהצטרף ליריב שלך, כי אם לא, החרב תחתוך אותך או החנית תחתוך אותך. אל תשכחו מתי זה הומצא ועל ידי מי זה הומצא. זה היה בתקופה שעדיין המסורת של כלי הנשק הייתה מאוד חזקה. וכשאתה מתחיל להשוות את זה לאנשים שצוללים לך לתוך הרגליים ועושים לך שוט ולוקחים אותך לרגליים, אז כן, זה לא בנוי לדברים האלה. אבל מצד שני, האיקידו נותן הבנה עמוקה של אנרגיה, של הרמוניה, של זרימה, הבנה מדיטטיבית, הבנה של עצמך ביחסים לעולם. אז האם כל היכולות האלה נמחקות רק בגלל שמישהו יכול לצלול לך לרגליים ולקחת לך לרצפה? ממש לא. המצב של הקונג פו בעולם הולך ונעשה עגום, בגלל שאנשים שופטים לפי פרקטיות, אבל הם לא כך מבינים מה זה פרקטיות. ואם אתה בודק את זה רק לפי אספקט אחד שהוא לחימתי, אתה עושה חטא לעצמך ואתה עושה חטא לאומנות. Saying that, יחד עם זה שאני אומר את זה, אני חושב שקונג פו זה אחת האומניות לחימה הכי פרקטיות שיש. פשוט היא לא מובנת. עכשיו, איך הופכים אותה למובנת? וזה אני ממליץ לכל אדם שעושה איזושהי קאטה, לא משנה באיזושהי אומנות, להבין איך עובדים עם קאטה. אם אתה בא לשיעור, והמורה מראה לך, מלמד לך איזושהי קאטה, איזושהי תבנית, ואתה עושה את זה, וחוזר על זה, וחוזר על זה, וחוזר על זה, אז יש לך אינסטינקטים, יש לך כלים מסוימים שלמדת אותם, והם יותר חדים, פחות חדים, ועדיין אפשר להשתמש בהם. בגלל שהם עשויים בתוך כרונולוגיה מסוימת. זאת אומרת, המוח שלך למד את זה בצורה תבניתית, ובגלל שקרב הוא דבר כאוטי, אתה לא מסוגל לשבור את התבנית הזאת ברגע של לחץ, איפה שנכנס פחד וכעס, מאדרנלין וסטרס, ולהפוך את זה למשהו חופשי. וזו הייתה אחת המסקנות הכי עמוקות שלי. זאת אומרת, גם אם אתה מתרגל את הקאטה 100,000 פעם, ואתה עושה אותה ספץ והיא חדה כמו סכין, ברגע שאתה נכנס למצב שבו יש כאוס ומישהו פשוט זורק את עצמו עליך, גם אם הוא לא יודע מה הוא עושה, הוא פשוט מזריק אותו, מתחיל לזרוק את האגרופים ואת הידיים באוויר, המוח שלך לא יכול לתרגם את הסדר הזה לתוך כאוס. אז הדרך היחידה היא להפוך את הקאטה, להתחיל לתרגל אותה ללא סדר. זאת אומרת, אחרי שלמדת את הקאטה, אתה צריך להתחיל לחבר את התנועות, כל תנועה עם כל תנועה,
בצורה שמשתלבת בזרימה, ורק כשהמוח שלך מתחיל לפרק את התבנית, ואתה מבין כל תנועה מה שהיא עושה, כלומר עבדת על כל אפליקציה, של כל, או בונקאי בשפה של הקראטה, בכל תנועה לחוד, והצלחת לחבר את התנועות בצורה שזורמת, לא מתי שהמוח שלך חושב, מתי שזה יוצא בצורה אינסטינקטיבית, וזה אומר שאתה צריך להתחיל להרכיב את הקטע מחדש, כל קטע שלמדת, כל תבנית שלמדת, אם אתה לא מסוגל לעשות את זה, אין לך זרימה בין התנועות, וזרימה באה מזה שאתה לא חושב אלא אתה מגיב. זאת אומרת, אם אתה יכול להגיב ליריב שלך, והטכניקה פשוט תצא מאליה, מבלי שחשבת עליה, והיא זורמת כי אתה תרגלת את הזרימה הזאת, זאת אפשרות אחת. דבר שני, הרבה דברים לא מובנים. אתם יכולים לראות תנועות כאלה, בתבניות. ואז אנשים יגידו, זה תפיסה, זה שבירה, זה יכול להיות הרבה דברים. זה יכול להיות שנכנסים לעצב הבריח ולוחצים, זה יכול להיות שתופסים את הגורגרת, זה יכול להיות שתופסים את המפרק של היד, אבל האם תרגלת את זה? האם ניסית את זה? האם המיינדסט שלך היה לעשות את זה, או שפשוט עשית תנועה? אם המיינדסט שלך לא היה חזק לתוך מה שאתה מרגיש, ואתה לא מאמין בתנועה כשאתה עושה את זה, זה גם לא יוכל לצאת ברגע אמיתי. עכשיו, יש הרבה סודות בתוך הקטות, בכל השיטות, יש הרבה סודות. והסודות האלה, זה לא בגלל שהמורים מסתירים את זה. הסודות האלה קיימים בגלל שזה עומקים שצריך לרדת אליהם, וצריך להבין איך לעבוד איתם. וכשאתה מצליח לפרק ואתה עושה מחקר, אתה לוקח תבנית, אתה לוקח קטה, ואתה עושה מחקר איך כל דבר עובד בשבילך, אתה לומד לעבוד עם מיינד צלול, אתה לומד לעבוד עם הכעס והפחד בתוך הבטן, ולהביא אותם למצב של איזון, שמצליבים אחד השני כמו בסרטון הקודם שאמרתי על הכעס, ויש לך עבודה חזקה פה, ושלווה כאן, ומוח צלול, והכלים אתה רואה אותם איך שכל כלי עובד בנפרד, וכל כלי משתלב עם כל כלי, ואתה מבין את זה, ותרגלת את זה, ואתה עובד בצורה עבודה חופשית עם החברים שלך בשיעור, ואתה רואה איך אתה זורם, ואתה מחזק את הלב על ידי זה שאתה לומד להבין מה זה נקרא עבודה עם הלב על תבנית. יש לך שלווה, יש לך בריאות, יש לך הרמוניה, יש לך הבנה הולכת ומעמיקה, יש לך יכולות שולחות ועולות, ויש לך אומץ. ואז הביטחון בתוך האומנות שבה אתה מתעסק הולך וגדל, והוא נעשה רוחני יותר. זאת אומרת, התפיסה שלך הפנימית כלפי מה זה תנועה, מה התנועה עושה לי, מאיפה התנועה מגיעה, למה היא מתחברת, מי אני, מה אני, מאיפה אני מגיע, כל זה הופך להיות אמת שלך. לא אמת מומצאת, לא פילוסופיה, לא אמונה בשיטה מסוימת שנותנת לך הבטחות, אלא כתה חקרת את זה. אני חקרתי את הכלים הכי פשוטים ואת הכי מורכבים, אני הסתכלתי על כל תנועה, יש תנועות שהן חזקות מאוד, למשל כמו ביתה סיבובית או אגרוף ישיר, ויש תנועות שהן תנועות טקטיות, למשל תנועה כזאת. טוב, מה, כמה פעמים אני אעשה את זה? אני לא מרגיש שזה חזק. אולי התנועה הזאת מעולם לא נועדה להיות חזקה. אולי נועדה להיות טקטית ולעבוד בריח. אולי נועדה להיכנס לאזור הזה ולמשוך את הראש למטה. כלומר, לא כל תנועה היא כוח, ולא כוח הוא דווקא זה שחשוב פה. אז טקטיקה ואסטרטגיה, למשל, זה עוד שני נושאים שאנשים שמתרגלים תבניות לא חושבים עליהם בכלל. כלומר, האם מישהו שיודע לעשות פאג'ינג חזק, איזושהי אנרגיה מתפרצת בטאי-צ'י, ויש לו אנרגיה, נקרא לזה ככה, האם זה במקום טקטיקה, האם זה במקום אסטרטגיה, האם הוא מבין בכלל מה זה קרב? ורוב האנשים לא חוקרים את הנושאים האלה. למזלי הגדול, היו לי מורים טובים שלימדו אותי גם את זה וגם את זה, מעבר למה, מעבר לטכניקה, מה זה טקטיקה, מה זה אסטרטגיה, איך להסתכל על קרב, אבל בעיקר מה שלימד אותי יותר מהכל זה הכישלונות שלי. כי כל פעם שאני נכנסתי לבית חולים, וכל פעם שחטפתי מכות, וכל פעם שהייתי מזעזוע מוח, אני שאלתי את עצמי מה אני לא רואה. אני סרבתי להיכנע למצב הזה. אני אמרתי, מה אתה לא רואה, ולמה זה קרה לך? אז בסדר, באו שלושה. אז פעם שמתי לב שהכעס הציל אותי נגד אדם אחד. אבל שבאו שלושה ושניים תפסו לי את הרגליים, ואחד נכנס לי אגרופים. אז שמתי לב שעם כל הזעם שבעולם זה לא עוזר. והבעיה, הייתה בעיה טקטית. אני לא למדתי איך להתמודד עם שלושה אנשים. ושבאו חמישה, ושניים החזיקו את הידיים, ושניים החזיקו את הרגליים, ואחד נכנס לי גופים בראש שקיבלתי זעזוע מוח, והייתי שלושה בבית, עם כאבי ראש מטורפים. שאלתי עצמי, מה הפעם לא ראית? והתשובה שלא ראיתי את הארבע, מגיעים מאחורה, כי הייתי מרוכז כל כך בו. ועוד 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 נושאים, ומקרים שבהם מישהו ניסה להוציא לי את העיניים, עם מקל, אם אתם זוכרים, פעם למפות בגיאוגרפיה,
היו מעלים ותולים אותם המורים עם מקל ארוך עם וו, והוא תפס את המקל הזה וניסה להוציא לי את העיניים. אז הנה פתאום יש לך כלי נשק. והתנועה שעשיתי קיימת גם באייקידו, גם בטאיצ'י ועוד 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 דברים. ופרקתי אותו מזה. אבל אחרי שפרקתי אותו, אני ראיתי שהוא מסתכל אחור. אני לא שמתי לב שהוא פשוט קרא לחברים שלו. אז את הכלי נשק פרקתי ממנו, אבל ארבעה חברים שלו קפצו עליי. במקרים אחרים, בברים, שאולי אתה קצת שותה, ואולי אתה בטעות דרכת למישהי על הרגל, בעיקר על החבר שלה, אי אפשר להתכונן לדברים האלה. כך שהסיטואציות האלה לימדו אותי דבר אחד, שלא להתרכז יותר בקרב. להתרכז באמון שלי בתנועות, בשקט הפנימי שלי, ושמתי לב שכשבחרתי לא להילחם יותר בחוץ, זה גם הפסיק לקרות. כשבחרתי להתרכז בתוך עצמי, יותר הסיטואציות האלה התפוגגו. שניטרלתי את הפחד ממה יקרה ואיך אני צריך להתגונן, או הרצון להוכיח את עצמי כלפי חוץ, אלא להוכיח רק כלפי פנים, זה יותר לא קרה. ואם זה קרה, ניטרלתי את זה בשתי מילים. אז כך שאני חושב שהתכלית של אמנויות לחימה היא בסופו של דבר ליצור חיים יותר טובים. ובשביל ליצור חיים יותר טובים, זה לא יכול לבוא בלי אומץ. אתה מוכרח אומץ להתמודד עם העולם. אבל האומץ לא בא מזה שאתה מוכיח לעצמך שאתה מסוגל להתמודד עם משהו, אלא בזה שאתה בונה את הפנימיות שלך בצורה מאוד סדורה ומחוזקת, ואתה מבין שאתה חישלת את עצמך מבחינה נפשית, שאתה עמדת בקשיים, שאתה למדת לסמוך גם בלוגיקה וגם בהרגשה שלך על מה שאתה לומד, ולא כי קיבלת פשוט את זה ואמרת, טוב, אני עושה מה שהמורה אומר, וכנראה שזה יעבוד, ואני מקווה שאני אף פעם לא צריך לבדוק את זה. זה לא עובד בצורה כזאת. המחקר הפנימי כל הזמן לקבל תורה מהמורה, אבל לבדוק באמת בשביל עצמך האם אתה מאמין בזה, האם התאמנת עם הלב, האם אתה מסוגל לייצר אגרסיביות ממקום שקט, ולא מתוך מקום שאתה מאבד את השפיות שלך ומאבד את האיזון שלך. האם אתה יכול להיות כועס אבל שקט? האם אתה מסוגל לעבוד ולהיות קר? האם אתה יכול להגיד לעצמך שאם אתה נכנסת לסיטואציה מסוימת, שאתה לא חושב על מה יקרה לך, אתה חושב עליהם, אתה חושב על הסיטואציה, ולא שאתה מוטרף, אלא אתה קר, אתה שמת את הפחד בצד, אתה הפעלת את הכעס מולו, אתה שלב בלב, אתה ערני כמו חתול, ואתה יכול להתמודד עם מה שקורה. אבל הנקודה העיקרית באימון זה ליצור את השלווה. מתוך השלווה הזאת היא שהגוף שלך עובד כל כך חזק, והוא כל כך ערני וכל כך חיוני, ואתה מתמודד בפנים, ואתה לומד איך מצד אחד להיות בשיא החיוניות שלך ובשיא העוצמה שלך, ומצד שני אתה שלב, זאת נקודה שלאט לאט לא מחפשת יותר שום בדיקה חיצונית. אתה לא צריך להוכיח לאף אחד שום דבר, וזו נקודה שניקיון פנימי. ומה שאתם רואים תמיד בספורט זה הוכחה. זה הוכחה כלפי חוץ, בן אדם רוצה להיות אלוף, בן אדם רוצה להוכיח שהוא יותר מאשר אחרים, שהוא רוצה להוכיח לעצמו, הוא רוצה לקבל איזה כסף, הוא רוצה לקבל איזה הכרה ותהילה וכו'. אז כל מה שבן אדם בודק את זה כלפי חוץ, זה רחוק מהמטרה הפנימית, שזה הזדקחות מכל היצרים ומכל הפחדים ומכל הדחפים שיש לך בפנים, שבהם אתה רוצה לבדוק עם עצמך. אז מדוע אני בכל זאת נותן לתלמידים שלי לעבוד עם ציוד מגן, כדי לפתח להם את האומץ הכי בסיסי שהם חוטפים בגרוף את הפרצוף או ביתה החזקה, שלא קרה שום דבר, וזה טוב בתור התחלה, אבל זה מאוד מגביל לגבי ההמשך, כי הרבה טכניקות לא יכולות לעבוד בספורט, כי הן פשוט, אני לא יודע להגיד אסורות, אבל הן פשוט מסוכנות מדי. לדוגמה, הרבה מאוד תנועות של קונג פו וגם קראטה, הן בצורה כזאת, אבל זה נועד לפה, אז מה, אתה תתן למישהו מכה בגוגרת, כי אתה רוצה לנצח בקרב? עזוב רגע, אם מותר או אסור, אתה לא תעשה את זה. חניקה של ג'יוג'יצו שעובד בצורה כזאת שלוקח להרדים את הבן אדם בין 3-11 שניות, אין חניקות כאלה בקונפו, לא מתסכים איתם בכלל. החניקה בקונפו היא כזאת, והיא נועדה לפה, לקנה הנשימה. ואם אתה תרגל את הכפיפות צמיחה על האצבעות ותרגל את הציפורני הנשר כמו שצריך, והתפיסה הזאת בבת אחת לתוך הגרון, אתה מבטק את הגרון בשנייה אחת, ואני לא היחיד שמכיר את זה. אני דיברתי עם מכוני רכב שיש לו ידיים כמו צוות מבוגר. והוא אמר לי, קרב לא קרב, אני תופס מישהו בגרון ואני פשוט סוחט, אין כלי נשימה, וזה נגמר הסיפור. אז הדברים האלה הם תכליתיים מאוד, ואתה לא תעשה את זה בספורט, אתה לא תבדוק את זה, אתה גם לא תבדוק את זה בדוג'ו על החבר שלך, בגלל שאלה כלים שאתה לא יכול להשתמש, כנה לנעיצה לעיניים, כנה היה לי חבר פעם, מקר, שהוא מעל 2 מטר, בן אדם נראה כמו דוב גריזלי,
והוא סיפר שפעם מישהו הצבן אותו, אז הוא לא חשב יותר מדי, הוא אומר, תפס אותו באוזניים, עשה ממנו צלחת פשוט, סובב אותו, וזרק אותו לרצפה, הוא וטרח לו פרצוף. וכשאתה מאיר זעם של דוב גריזלי, שהבחור חזק בטירוף, ומוטרף בראש בקטע של אלימות, אל תעצבן אותו, בגלל שאתה לא יודע מאיפה זה יבוא, זה לא יהיה אגרופים בביתות, פשוט תפס לבן אדם את האוזניים, ודרך עליו, אני לא יודע מה קרה איתו אחר כך. אז כך, ויש לי עוד אין ספור סיפורים כאלה, כך שאני לא חושב שצריך להתכונן לדברים האלה. אני לא חושב שאם אתה תלמד איך לעשות קרב על הרצפם, או אם אתה תלמד איך לתת אגרופים, אני לא חושב שהדברים האלה באמת הם משנים משהו. זה ייתן לך הרגשה טובה עם עצמך, שיש לך איזשהו כלי להתמודד עם המציאות, אבל היא ברובה שקרית. יש מקרה שמישהו שכמה חבר'ה תפסו אותו בים, קפצו עליו, והוא היה פשוט טיפוס מאוד אסטרטגי. אז כנראה שהוא ידע כמה דברים, והוא הכניס את עצמו למין צינור כזה בין מכוניות, היו מכוניות שחנו, אז הוא הגיע למקום שהוא עמד איפה שהמכוניות אינם, הוא עמד, הוא לקח אבן, הכניס אותה בתוך החולצה שלו, הוריד את החולצה, וסגר אותה וליפף אותה, ועמד ככה, וכל מי שנכנס היה צריך להגיע אליו אחד אחד, כי הם לא יכולו לקפוץ עליו בבת אחת, כי הם היו צריכים לעבור דרך המכוניות, ואז הם הגיעו, והוא פשוט הוריד עם האבן בחולצה אחד אחד, והוא גמר קבוצה שלמה של אנשים, וזה קרה במקסים, בתחנה דלק. זאת אומרת, החשיבה שלו, האסטרטגית, גברה על חבורה שלמה של אנשים. אבל אני לא רוצה להתעסק בחלק הלחימתי, אני רוצה להסביר שיש שני דברים. הקונג פו מאוד לא מובן. הוא לא מובן בגלל שרוב האנשים לא בחנו טכניקה אחרי טכניקה אחרי טכניקה. הם לא בדקו מה עובד ומה לא עובד. הם לא בדקו את הזרימה החופשית בין טכניקה לטכניקה, ובמיוחד לא את הרוח האמיתית שעומד מאחורי הדברים האלה. האם צ'י קיים? בוודאי שקיים. האם יש יכולות שגובלות במשהו לא אנושי? כן, זה קיים, אבל זה לא קשור לאסטרטגיה. יכול להיות לך את הצ'י הכי חזק בגוף, אבל אם יחרפו לך את האצבע לעין, אתה טיפול. אם יתוך המכה באף, האף ייכנס פנימה. אם יתפוס לך את האוזניים, פה לא יהיה לך צ'י, אין פה שרירים. אז אתה יכול לקבל אגרופים בבטן ולשים חנית פה ולהישען, אבל אם יתפוס לך את האוזן, היא תיקרה. אז זה לא במקום אסטרטגיה, זה לא במקום למידה של הבנה מה זה קרב. ושנית, נגיד שאתה מצליח לעמוד במישהו תחם פה ביתה, ואתה עשית ככה. ואז השני, תלך למכה פה, ואתה תלך לישון. אסטרטגיה זה דבר שצריך להבין אותו. וזה מעבר לטכניקה ומעבר להבנה. אז לסיכום, אני חושב שקונג פו, וכל אומנות לחימה מסורתית אחרת, יכולים להיות סופר פרקטיים, אם מבינים אותם נכון, אבל לא בצורה הסדורה שבה הם מתאמנים. אם בן אדם חושב שיעשה תבנין של טאי צ'י והוא מרגיש שיש לו אנרגיה, והוא חושב שזה מה שנותן לו הכשרה לקרב, הוא פשוט טיפש. ורואים את הסרטונים האלה של הסינים, שהולכים לכל מיני זירות נגד אומניות לחימה אחרות, והם מפסידים. האם זה אומר שהכלים לא עובדים? לא, הם עובדים, הם פשוט לא מובנים. ואתה צריך, זה שהקונג פו בן 1600 שנה, זה לא יעזור לך אם אתה לא תבין בעצמך ברגע הנכון הזה, איך מתאמנים, מה הדבר הזה אומר לך, וכי אחרת אתה תחזור חזרה לסקוויר וואן. ולאורך כל הילדות שלי אני ראיתי אנשים שמתרגלים סגנון מסוים, אבל שהם באים לעשות קרבות זה תמיד קיקבוקסינג. ואני שאלת את עצמי, אם אני רוצה ללמוד, אז למה אני עושה קונג פו? אם אני רוצה להיות טוב בקיקבוקסינג, אני הכי טוב בקיקבוקסינג, אני לא צריך לעשות קונג פו בשביל זה. ואז יצאתי למחקר מאוד ארוך של 27 שנים, מה זה קונג פו, איך משתמשים בזה, מה עובד, מה לא עובד. חלק מהדברים המורים שלי נתנו לזה תשובות, ומעל 90% הם לא נתנו, הייתי צריך למצוא את זה בעצמי. אז אם זה חשוב לך להבין את האומנות, אם אתה רוצה להאמין בעצמך ולהאמין באומנות שלך, אתה צריך לצאת למחקר ולבדוק מה המורה נתן לך ואיך זה עובד. ולאט לאט חלק המורה יראה לך בשיעור וחלק אתה צריך לבחון לבד. אבל עיקר הסיפור פה, עיקר העבודה, ואני חושב שזה המהות במיוחד של האומנות לחימה הסיניות, יש להם איכות נזירית שהיא מאוד מאוד שונה מאשר האיכות של אדם הישגי. אדם הישגי רוצה להשיג משהו, והאיכות של הנזיר זה איך לשחרר את עצמו מדברים שהוא מרגיש. פחד, כעס, אגרסיביות, אלימות, רדיפת בצע מסוימת, חמדנות. וכשאתה משתמש בכלים האלה, ויש להם את האפשרויות האלה, כדי לזקק את עצמך, אתה פשוט זוכה בחיים יותר טובים. אז במידה מסוימת אני שמח שהעידן החדש ביטל את הרומנטיקה המטופשת שהייתה פעם. ברמה אחרת אני חושב שחבל שזה ביטל את הרומנטיקה.
בגלל שאז אנשים מחפשים כל הזמן יעילות לחימתית ולא את האיכויות הנפלאות שיש לאומניות האלה להציע. הרומנטיקה מאוד חשובה, בגלל שללא הרומנטיקה אתה לא מבין, אתה לא תגיע אף פעם למקומות שיתנו לך באמת את ההרגשה הטובה של עצמך ואת ההרגשה של העומק ואת השלווה. אני לא נגד שיטות להגנה עצמית, ואני לא נגד ספורט לחימה, אני חושב שכל דבר יש את המקום שלו, וכל אחד תולי מה הוא מחפש. אני פשוט חושב שהתכלית של האומניות הלחימה הפנימיות והמסורתיות, יש להם תכלית, ויש להם פוטנציאל לתת לך way way מעבר למה שקיים היום בשטח. אני חושב שהעולם הולך ונופל ברוח, ונעשה חומרי מרגע לרגע, ואנשים כל הזמן חושבים מה יצא לי, ואני שומע את השאלה הזו כל הזמן, תוך כמה זמן אני אהיה טוב. אז אם אני אגיד את האמת, אף אחד לא יישאר בשיעור. אבל אני לא חושב שצריך לשאול מתי אני אהיה טוב, כי התשובה הזאת היא ברורה, אתה לעולם לא תהיה טוב. אתה פשוט תהיה יותר ויותר טוב כל הזמן, אבל גם אתה צריך להגדיר מה זה טוב. האם טוב זה לדעת להילחם נגד 5 אנשים? האם טוב זה שהבריאות שלך תשתפר? האם טוב זה שהאומץ שלך ישתפר? האם טוב זה שאתה חי עם עצמך יותר בשלום? האם טוב זה שאתה, זה נתן לך הרגשה שנוגדת דיכאון ואתה לא רוצה להתאבד? מה זה טוב? הטוב הוא שלך. עכשיו השאלה, מה זה טוב? אז העולם היה פעם יותר מסתכל פנימה. ומצד אחד היה פחות ידע, ומצד שני אני חושב שהיה איכויות הרבה יותר גבוהות, היו איכויות הרבה יותר גבוהות, והם עבדו בזמן. ואני ועוד איזה קומץ קטן מאוד של מורים מנסים לשמר את המגדל שן הזה, של האיכויות האלה שהיו פעם, יחד עם פרקטיקה, יחד עם לתת לבן אדם את ההרגשה של האומץ, אבל במיוחד את האיזון, ובמיוחד להסביר שוב ושוב איך להגיע לאיזון הפנימי, איך לחפש את המקום הזה, שיש לך גם שלווה, וגם בריאות, וגם אומץ, וגם תובנה הולכת וגדלה כלפי איך העולם מתנהל. ולדוגמה, אחרונה, יכולתי לכתוב 3 ספרים על פושנס והחיים. ידיים דוחפות והחיים. אני חושב שהחיים זה פושנס. החיים כל הזמן מביאים סיטואציות. כל הזמן מביאים סיטואציות. והן עולות מתוכנו ואנחנו פוגשים אותן. אנחנו לא אמורים לנצח את הסיטואציות האלה, אנחנו אמורים להעביר אותן. איך אתה מעביר את הסיטואציה עם כמה שפחות חיכוך? על ידי זה שאתה שומר על המרכז. אז מה זה נקרא לשמור על המרכז? מה זה המרכז הזה בכלל? בפושנס אתה צריך לשמור על המרכז שלך, וכל, לא משנה איזה כוח מופעל עליך, אתה אמור להסיט אותו. אם אתה נדחף אחורה, או שאתה דוחף ואתה נופל אחרי היריב, זאת אומרת שאתה יצאת מהמרכז. אז בשני המקרים, גם אם ניצחת, הפסדת. אבל גם אם הוא דחף אותך ואתה הזזת את זה, לכאורה לא ניצחת, אבל בסופו של דבר אתה שמרת על המרכז, לא יצאת מאיזון. ולא לצאת מאיזון זה אומנות, אומנות ענקית, שהיסודות שלהם נפשיים ורוחניים ומתבטאים בפיזי. אם אתה מתגרש, אני מקווה שזה לא יקרה לאף אחד, אבל אם אתה מתגרש, רוב האנשים יוצאים מאיזון, כלכלית, נפשית, זה יוצר המון עצב, המון מרמורים, המון פחדים מהמערכת היחסים הבאה. איך מחזירים את האיזון? האם זה שעכשיו תלמד להילחם ותרביץ לסק זה יחזיר לך את האיזון? לא, זה יוצא לך את הכעס ואת האגרסיביות, זה לא יחזיר לך את האיזון. ולכן, לזה דוגמה אחת לתרגול, שאם אתה מבין איך לתרגל את התבנית, איך ליישם אותו בפושנס, ואתה רואה שהכוחות האלה לא מזיזים אותך, ואתה רואה שאתה שומר על האיזון, אתה רואה שאם מישהו קילל אותך, או צעק עליך, או התפרץ עליך בעבודה, ואתה לא יצאת מגדרך, ושמרת על האיזון, ושמרת על הגבולות שלך, אתה תרגיש מאושר, אתה תרגיש שהחיים שלך בשליטה, ואתה לא צריך להילחם אף אחד בשביל זה. יום טוב.